סליחה שעוד פעם אני יורדת למקורות, אבל בכל זאת קראתי לבן שלי רשי, אז זה כמו הבדל בין לקרוא את רשי ולקרוא את התורה. רשי זה אמלק, זה כאילו הטוויטים של התורה. אתה מבין? נהדר. זה כאילו הטוויטים של התורה, שזה באמת, הוא כתב את זה בגלל שהוא רואה שעם ישראל, שהיהודים בגולה הם עובדים קשה ואין להם זמן ללמוד תורה, אז מה? אני אמלק להם אותו. אני אעשה להם את זה, אני אסדר להם את זה. וגם מחסירים שם המון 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 דברים, המון רבדים שיש בתוך באמת הסיפור הזה, הסיפור הנפלא שיש בו המון דברים על בני אדם, על אהבה, על בגידה, על יצר הרע, על תאוות בצע, על תאוות כוח. תמיד זה היה נוכח בחייך? המקורות? תשמע, זה קשה לומר, אבא שלי היה טאיסט גמור, היה מאנשים שנוסעים ביום כיפור, ממש כזה בהפגנתיות. מאוד אהבתי את הסיפורים של התנ"ך, זאת אומרת, כילדה מאוד הייתי עושה תמיד, עשיתי סרט שהייתי בכיתה ג' אני חושבת, היינו מאנשים האלה שהיה להם מצלמת וידאו בבית, אבא שלי היה כזה פריק של גאדג'טים. אני לא יודעת אם קראו לזה אז ב-90s גאדג'טים, אבל נראה לי שכן. והיה לנו מצלמת וידאו ועשיתי סרט, קראתי לו כלב, וזה היה על כלב בן יפונה שיצא לראות את המרגלים, והלכתי כזה בשכונה עם המצלמה, כזה כאילו כמו מחוברים, אבל עוד לפני שהם מחוברים. ותיעדתי את הארץ המובטחת, אז כאילו מאוד אהבתי את הסיפור. זאת אומרת, הסיפור ריתק אותי במובן כאילו כשאתה ילד, נורא מונעים לך לראות דברים. בטח שאתה בכיתה ג' וב', כאילו זה לגדולים, וזה זה. אני נכנסתי, אני כתבתי על זה בספר שנקרא גיבורים שלי, על הצד של משה בסיפור. הרי משה הולך 40 שנה במדבר, ואלוהים אומר לו, אנחנו נגיע ארץ זבת חלב ודבש, מדהים שם. פצצה, זה, אין, אל תשאל. ואז הוא נותן עם המכה לסלע, ואלוהים אומר לו, עונש, לא תכנס לארץ המובטחת. ואתה אומר, איפה הפרופורציות בין ה... בסדר, במכה, מה עכשיו לא להיכנס? 40 שנה איש הולך. התיאוריה שלי אומרת, אלוהים ידע הרי מה מחכה לנו פה. הוא אמר, אני לא לשבור לו את הלב, הוא יגיע הנה. מה יש פה? יש פה כל מיני נפילים וצרות ומלחמות וחם ויתושים ועוד לא קימו את הבימה ורק התבאס. רק התבאס. רק התבאס. אז אני אשמור אותו שאנחנו עושים את זה עם הילדים שלנו. שאנחנו משאירים להם איזה חלום לא ממומש, כי הוא תמיד החלום הלא ממומש שלהם יהיה יותר מוצלח ממה שאנחנו יכולים להציע. זאת אומרת, אני אומר לך בתור הורי ותיק, תבטיחי להם יורו דיסני, את לא חייבת שזה יקרה. שישאר להם איזה משהו שתמיד הם יחכו לו, ובסוף תגיעו. אז התיאוריה שלי הייתה שהאלוהים מעלה אותו על הר נבו, ומתאר, ואומר, והוא רואה את הארץ. יש פסוקים שהוא אומר שהוא רואה את הארץ, הוא רואה את זה, וכשקראתי את זה, אמרתי, אני מכיר את התיאור הזה. אני יודע איפה, ושיגע אותי כמה ימים, ואז הבנתי. יש את הסרט באלעל, כשאתה נוחת, שמראים את הארץ, ושרים, ויש אבא נגילה, אז אלוהים עשה לו הקרנה, מהמטוס כזה. מהמטוס. מהמטוס, כן. וכמו שהסרט באלעל בינו לבין המציאות חיינו, אין שום קשר ככה בין מה שהוא ראה. זה היה, סתם, נזכרתי מהסיפור על כלב בן יפונה, שהוא דווקא היה בארץ והבין מה קורה ובכל זאת. חזרו בסיפור, ענקים, נפילים. כן. עשית ריאליטי על כלב בן יפונה. זה רק דברים רעים, אף אחד לא יכול להקשיב. זאת אומרת, גם פוליטיקאי, גם אם אני לא מסכימה איתו, אני אגיד לו רק, אתה זבל, רסת את החיים. אז אתה יודע, אנשים עושים את הבלוק אגנור. ואם אני בא לבן אדם, אוקיי? ואני אגיד, גם שלמה המלך, החכם מכל אדם, בסוף ימיו הוא כבר, אתה יודע, he had his problems, נכון? כך אומרים, לא יודעת, לא הייתי שם, אבל כך אומרים. אז בכל זאת, גם אם אני משווה את זה לפוליטיקאים מסוימים, אז בכל זאת השוויתי אותם לשלמה המלך. זאת אומרת, דיברת בהתחלה על משה שיקה בסלע ועל מה שכתבת, וזה, אמרתי, אני אעלה את זה עכשיו, אבל הנה, זה חזר, אז סימן שכן, אני צריכה לספר על זה. שכשהגישו את הכתבי אישום, בין הסבבים, בתקופת בין הסבבים כזאת, בין המצרים, שכזה השם משוקעת, ואז בחירות עולות, או לא יודעת מתי בדיוק אפשר לספור את זה. אז כתבתי באמת פוסט כזה, שמשה רבנו, שאין לחשוב שלא עשה די למען ישראל, בסופו של דבר הוא היה צריך לעמוד בבני ישראל ולדבר אל הסלע, להוציא ממנו מים. הוא עיקה בו, במקום לדבר אליו. אלוהים העניש אותו, שהוא לא יכנס לארץ המובטחת, דבר, המסע, זאת אומרת, המסע שלו. עכשיו יבואו תומכה ויגידו, זה משה, סליחה, הוציא אותנו במצרים, עלה, ירד, דוד לוחות הברית, 40 יום, 40 לילה, אחר כך עוד פעם. איך אתם עושים, משה? אבל ככה זה מנהיג. המנהיג הוא יותר מהאדם הרגיל. המפקד הוא יותר גניבה ממעביד, יותר מסתם מישהו שפורץ לך לבית וגונב לך. זה הסטנדרט של הערכים
שלפיהם אני חיה.